שלום וברכה לכל הצופים היקרים. השנה חל פורים של מוקפין של בני ירושלים תדבב ביום שבת. וידוע שביום שבת אי אפשר לקרוא את המגילה. הגמרא אומרת שאסור לקרוא את המגילה בשבת שיש חשש שמא יטלטל 400 ברשות הרבים. דהיינו, הוא ייקח את המגילה לחכם כדי ללמוד ממנו איך לקרוא את המגילה, והוא יעבור איסור, ולכן לא קוראים את המגילה בשבת. אז מקדימים את קריאת המגילה ליום שישי. אני רוצה להדגיש שפורים משולש, תכף נסביר מה זה פורים משולש, וכל ההלכות כרגע שנאמר, לא שייכים כלל למי שהוא נקרא פרוז, כוונה מי שהוא לא ירושלמי. כי מי שהוא לא ירושלמי, גר בכפר סבא, בני ברק, נתניה, הרצליה וכו', אז אין לו בכלל עניין של פורים משולש. להם הפורים ביום חמישי בלילה וביום שישי בבוקר. כל הנושא של פורים משולש זה רק למי שהוא ירושלמי שגר בירושלים, שירושלים מוקפת חומה, ולגבי ספק אנחנו תכף נדבר מה הדין במקומות שזה ספק מוקפים חומה. לכל הכל פנים, זה נקרא פורים משולש. נסביר למה זה נקרא פורים משולש. בזמן שחל טו באדר בשבת, אנחנו מחלקים את המצוות לשלושה זמנים. דהיינו, הירושלמים קוראים ביום חמישי בלילה את המגילה, וביום שישי קוראים את המגילה, ממש כמו אלה שגרים בבני ברק וכו', וגם באותו יום מקיימים מצוות מתנות לאביונים. ביום שבת אנו קוראים, אנחנו עושים עוד שתי מצוות. שתי מצוות עשינו ביום שישי, עוד שתי מצוות אנחנו עושים ביום שבת. מצווה ראשונה זה קריאת פרשה מיוחדת, ויבוא עמלק, אנחנו קוראים ויבוא עמלק, הירושלמים, וכן אומרים על הניסים. ביום ראשון יש לנו עוד שני מצוות. מה השתי מצוות שיש לנו? המצוות האלה הם משלוח מנות וסעודה. הגמרא בירושלמי לומדת פסוק שאי אפשר לעשות סעודה בשבת, לכן את קריאת המגילה אי אפשר לאחר, כי הגמרא אומרת שכתוב במגילה ולא יעבור, והרי ביום ראשון זה ט"ז, לכן אנחנו מקדימים, אבל את הסעודה ואת המשלוח מנות שאי אפשר לעשות בשבת אנחנו מאחרים. לכן שימו לב, אנחנו קוראים לזה פורים משולש. למה קוראים לו פורים משולש? כי המצוות מתחלקות לשלושה זמנים, יום שישי, כמו שאמרנו, יום שבת ויום ראשון. כמובן, יש כמה וכמה פרטי דינים שצריך לדעת אותם מה עושים בפורים משולש. ראשית, צריך לדעת שהשנה כולם קוראים את המגילה יחד, אז ממילא כולם מתענים ביחד. ביום חמישי זה יום תענית אסתר, ואחרי תענית אסתר אנחנו בלילה קוראים את המגילה. ודיברנו על זה בשנים שעברו, אנחנו תמיד ממליצים לפני קריאת המגילה לתת לציבור מעט לשתות. אצלי בקהילה אנחנו נותנים לציבור לשתות, לא לאכול. לא נותנים לאכול כי זה מחלוקת בפוסקים. אבל ישנם אנשים שמאוד קשה להם להחזיק את התענית, אז אנחנו מוציאים שתייה שהיא שתייה מתוקה. ידוע שהסוכר בשתייה המתוקה עושה אפקט גם של אוכל. לכן זה מה שאנחנו עושים. השנה הרעיון הזה הוא גם קיים לגבי תושבי ירושלים. כל שנה תושבי ירושלים לא קוראים בצאת התענית את המגילה. זה יום אחרי. השנה כולם קוראים ביחד. ולכן זה מה שאנחנו עושים לגבי קריאת המגילה, וכמו שאמרנו, זה הנושא בגדול שמחלקים את המצוות לשלושה זמנים, ולכן נקרא השנה פורים בירושלים, פורים משולש.